המשחקים הראשונים, אני לא טועה, של בריין אנגולה. משחק שני, אז באמת בתצורה הזאת של נס ציונה. אוקיי, בריין אנגולה. אימפרג אומר, סתכל על השעון, יש 8 לסיום הרבע. אנגולה. יורו, סטפ אנגולה! איזה מהלך נהדר, והוא משלים, ריצת 15-0. לא ראה מספיק את חולוניה משחק את השם. איזה המיילס עם 13 נקודות ושלושה ריבאונדים, אבל גם שלוש עבירות. אז הוא על הספסל. וואו, בריין, אנגולה. שניות אחרונות אחרי שתי זריקות מוצלחות של מגיעים מקו העונשין, אנגולה נומה 6, 5, אנגולה 4, אנגולה פתאום יכול לעצור ולזרוק, הוא מעדיף לחדור, אנגולה כל הדרך! סבתא 2, דדס בעצבים גבוהים. נס ציונה על הסוס של 46 נקודות, היא סופגת רק 39, ועכשיו יש את משהו עם רומנו וגרינברג. גרינברג מרגיש שלא דיברנו עליו מספיק בהיבטים המשמעתיים, תשמע. ושוב שוויון, 3 דקות בתוך הרבע השלישי, והנה אנגולה. מי שרואה את המשחקים של נס ציונה יודע שאנגולה אוהב את השלשות האלה מהאם. אהב את הספסל של חולון. בינתיים אנגולה, אנגולה, שם את הקבוצה שלו בפלוס 7. כאילו לא היה קאמבק מעולם.